הגענו לפי סדר הלימוד, סימן קוף ג', סימן קצר שעוסק במקרים שאדם צריך לפעמים להפסיק את התפילה באמצע. מה דינו של האדם הזה לגבי ההמשך של התפילה? אומר השולחן ערוך, היה עומד בתפילה ויצא ממנו רוח מלמטה, ממתין עד שיצא הריח וחוזר ומתפלל. אסור לאדם ללמוד תורה ולהתפלל מתי שיש ריח רע, ולא רק לאדם עצמו אסור, אלא אסור גם לאנשים שסובבים אותו. אלא של אדם עצמו עוד יותר יש איסור, עוד יותר מגונה, שהוא ממשיך להתפלל במציאות שיש בו ריח רע. ולכן במקרה כזה אדם צריך להפסיק את התפילה ולחכות עד שהריח הרע יעבור, ואז הוא יכול להמשיך את התפילה. ואז מה הוא עושה במקרה שהוא ממשיך את התפילה? אומר המשנה ברורה, שחוזר ומתפלל היינו למקום שפסק, ואפילו שעה אחר שפסק הריח על ידי הצירוף והיה על ידי הצירוף היה כדי לגמור כולה, ואם היה רוצה היה מתפלל מיד שפסק. אם כן, לא היה הפסק מחמת אונס, אינו חוזר לראש. כלומר, באמת יש לנו כלל שאם אדם עושה הפסקה בתפילה ויש לו, יש לו מציאות שהוא מפסיק פרק זמן כזה גדול שהוא יכול לגמור את כל התפילה, אז הוא צריך לחזור ולהתפלל מההתחלה. אבל כאן במקרה שלנו בדרך כלל זה לא קורה. בדרך כלל יכול להיות מצב ש... הוא ימתין אפילו קצת זמן יותר כדי שיעבור הריח, אבל מצד עיקר הדין לא צריך להמתין כל כך הרבה, רק שיעבור עיקר הריח. אז זה שהוא לא התפלל מיד אחרי שיעבר עיקר הריח, זה כי הוא רצה לעשות הפסקה טיפה יותר ארוכה, אבל לא הייתה לו מבחינה הלכתית בעיה להמשיך ולהתפלל. לכן הוא בדרך כלל במקרה כזה לא צריך לחזור מראש התפילה, אלא הוא מחכה שעובר הריח ואז הוא חוזר למקום שהוא הפסק באותה תפילה. אז הוא אומר פה, מאיר פה משנה ברורה, שיכול להיות שהוא בעצם גרם לכך שיהיה הפסקה גדולה יותר, כלומר שיהיה הפסקה כדי שיכול לשעות את כולה, אבל זה לא מעיקר הדין, הוא היה יכול להתפלל לפני כן. ואם אדם יכול להתפלל לפני כן, אין לו שום דבר שמעכב אותו בתפילה, ממילא זה לא נקרא הפסקה שמחייבת אותו לחזור לתחילת התפילה. זה מקרה אחד. מקרה אחד שאדם עומד בתפילה לא זז, ויש ריח רע, אז דרך אגב, כמו שציינתי, זה יכול להיות גם שיש ריח רע שמישהו סביבך, זה לא קשור דווקא אליך. אסור לך להמשיך להתפלל, אתה צריך לחכות, ואז תמשיך להתפלל. המקרה השני שמופיע בסעיף ב' זה שאדם מרגיש צורך בכך, והוא לא רוצה במקום התפילה לעשות את זה, אז הוא יכול לזוז אחורה. וזה מקרה מעניין שאדם יכול לזוז באמצע תפילתו. אומר השולחן ערוך, ביקש לצאת ממנו רוח מלמטה ונצטער הרבה. ואינו יכול להעמיד עצמו, הולך אחריו 400, ואז הוא ממתין עד שיכלה הריח, ואז אומר, ריבון העולמים, יצרתנו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידו לפניך, חרפתנו וכלימתנו, חרפה וכלימה בחיינו ורימה ותולעה במותינו, חוזר למקומו וחוזר למקום שפסק. את הריבון העולמים הוא אומר תוך כדי התפילה. ולמה מותר לומר את הדברים האלה בתוך כדי התפילה? כי באותה שהוא אומר את הריבון העולמים, אסור לו להמשיך להתפלל, לכן זה לא נקרא ש... הוא בעצם עושה הפסק באמצע התפילה, כי גם ככה נוצר פה הפסק, שהוא הלך ועקר את רגליו באמצע התפילה ופסע לאחוריו, ואז במקרה כזה אחר כך הוא חוזר, ובדרך כלל גם פה אין פה שהייה כל כך ארוכה, כי פה כבר הריח הרי לא במקומו, הוא חוזר למקומו והוא מתפלל. כל זה שהוא הולך לאחריו וכדומה, ולכאורה זה הפתרון הכי טוב, זה כמובן שייך שאם אדם נמצא בביתו, אז הוא לא, אין לו בושה ככה באמצע התפילה לעקור, אבל יכול להיות שאפילו הפוך, יכול להיות שדווקא בציבור, אדם משום כבוד ציבור, דווקא אז הוא פוסל לאחוריו, כלומר יוצא החוצה מבית הכנסת, יוצא החוצה, הולך לאחורי בית כנסת, ואז הוא לא מפריע גם לאנשים שסובבים אותו, ואז הוא כן אומר את הריבון העולמים. כלומר, את הריבון העולמים אומרים רק מתי שאדם עוקר ממקומו. אם אדם לא עוקר ממקומו, נשאר במקום שהוא, אז שיש הפסקה, הוא מחכה בהפסקה בשקט, הוא לא אומר את הריבון העולמים. בכל מקרה, מסכם פה השולחן ערוך ואומר, המתעטש בתפילתו מלמטה סימן רע לו, מלמעלה סימן יפה לו. למה זה סימן רע לו? כיוון שאם אדם היה צריך לעשות ככה באמצע התפילה, זאת אומרת שהוא לא הכין את עצמו מספיק טוב לפני התפילה. כל מדובר, שחקתי בספרי השוטים השונים, מדובר פה כמובן שבאדם אין לו בעיות מעיים, וגם העיתוש למשל מדובר שהוא לא מצונן.
אבל אדם שיש לו בעיות מעין, שזה יכול לקרות לכל אחד, או יש אנשים שזה דבר קבוע, או שיש אנשים שזה תקופתי, או שזה באמת מקרה מסוים שהוא אכל איזה מאכל, אז מה, אז אי אפשר להגיד שבגלל שזה סימן רע לו לא יתפלל? לא, הוא יכול אדם שיש לו מציאות כזאת, אז ודאי שזה לא סימן רע לו. סימן רע לו למי שיכול להכין את גופו מספיק טוב, ואז עם אלה לא צריך להגיע למציאות של הפכה תוך כדי תפילה. אותו דבר גם איתוש, אם אדם מנוזל ויש לו הרבה צורך להתעטש, אז מה, אפשר להגיד שסימן יפה לו? אז גם כן, ראיתי גם שמישהו אומר שאם מישהו מריח טבק, ולקח הערכה רצינית, נכנסו לו על גרגירי הטבק לאף ובגלל זה הוא מתעטש, אז מדי שזה לא סימן יפה לו, אפילו אומרים שאולי לא כל כך טוב להריח ריח טבק באמצע התפילה, זה לא בכבוד התפילה. אבל כן, כמובן שאם אדם נורמלי, גם לשאלה היא למה היתוש זה סימן יפה לו, אבל בכל מקרה לענייננו זה לא רק במקרים שאדם לא, זה לא שכיח אצלו הדבר הזה, ומיוחד כמו שאמרתי, החלק הראשון, מי שהתעטש מלמטה שזה סימן רע לו, זה רק מקרה שהוא לא הכין את עצמו טוב. אם אדם הכין את עצמו וקרא את זה, לא צריך לקחת את הדבר הזה כסימן רע לתפילתו, הוא בטח לא צריך להימנע בגלל זה מלהתפלל. סימן קוף ד', שרק נתחיל את הסעיף הראשון שלו, את העיקר שלו, הסימן מדבר על הנושא של הפסקות בתפילה, מתי לא צריך להפסיק בתפילה, אבל גם מתי כן להפסיק בתפילה. אנחנו בתפילה, העניין המרכזי זה הכוונה. אם יש דבר לאדם דבר שמפריע את כוונתו של האדם, אז עדיף שיעשה הפסקה, יסיר את הדבר המפריע וימשיך את התפילה. כמובן שכל אדם, כל דבר שלא מפריע לאדם להמשיך ולהתפלל, אז אסור לו לעשות הפסקה בתפילה. יש למשנה שכולנו מכירים, אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, ואפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. אז המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, כל אחד מאיתנו יכול להבין, דובר כמובן במלך ישראל, שמבין שאני נמצא באמצע תפילה, ולא יזיק לי, אם הוא ידע שאני נמצא באמצע תפילה, זה שלא הקבלתי פניו בשלום, או לא זזתי ממקומי, טוב, זה מציאות שאנחנו לא מכירים, מציאות של מלך גויים וכדומה, מלך ישראל, אבל נחש כרוך על עקבו לא יפסיק, זה שאלה באמת טובה, מה? כל אדם, אני חושב שלא יודע אם כל אדם, אבל רוב רובם של בני אדם שיש נחש כרוך על עקבו, הוא לא יכול להמשיך להתפלל. וכמו שאנחנו נראה בהמשך, בהמשך הסימן, שיש הרבה דברים הרבה יותר פשוטים מנחש שכרוך על עקבו, שמותר לנו להפסיק כדי להסיר את אותו דבר שמעכב אותנו בתפילה. נראה, אחד הדברים הראשונים שהמשנה ברורה אומר, למשל, שאם נפל ספר על הרצפה, ואתה, זה מטריד אותך. למה? אתה רואה ספר קודש על הרצפה, הטריד אותך מציאות הזאת שהספר נמצא על הרצפה, אתה יכול לאמצע התפילה ללכת, להרים את הספר, להחזיר אותו לשולחן או למקום שלו, ולהמשיך להתפלל. למה? כי מה שחשוב זה הכוונה. בטח ובטח אם יש דברים אחרים שמפריעים את הכוונה, כמו למשל ילד שבוכה. ילד שבוכה, אדם לא יכול להתפלל כשהילד שלו מפריע ובוכה, והרבה פעמים אנשים לא מבינים את זה, אנשים מביאים ילדים קטנים לבית כנסת, והילדים בוכים והם מנסים להשתיק אותם, ולא רק שהם לא מתפללים, אלא גם הסובבים אותם לא מתפללים, אז במקום זה שיעקור ממקומו, ייקח את הילד, יוציא אותו החוצה, לא יפריע לבית הכנסת, לא יפריע לסובבים את המקום התפילה שלו, וגם הוא יוכל בחוץ, שהילד ימשיך לבכות, אני יודע, אבל לא יהיה מצב שהוא לא יוכל להתכוון כי הילד בוכה בבית כנסת. וכן הלאה, הרבה דוגמאות שאנחנו נראה במשך הסימן, מה שחשוב זה, בתפילה זה הכוונה, ולכן כל דבר שתורד את כוונתו של האדם, אדם מותר לו להפסיק את התפילה כדי להסיר את אותו מונע, זה יכול להיות שהוא מסיר את המונע ויכול להיות שהוא מתרחק מהדבר שמונע, אבל כמובן דבר שלא מבטל את הכוונה, אדם אסור לו להפסיק את התפילה, וזה בעצם הנושא המרכזי של סימן קוף ד' שנתחיל אותו מחר.